חזרנו עם ידיעה שאולי פספסתם, השבוע זה קרה, נמכרה החנייה היקרה בעולם. How much do you pay for your parking spot? The Kensington area in West London is home to a sought-after parking space. Its cost 400,000 British pounds. נעזור לכם לעשות את התרגום, מעל 2 מיליון שקלים ששילמו עבור החנייה הזאת, זה פי 2 ממחיר בית ממוצע בבריטניה. בזמן שאנחנו מצקצקים הבריטים האלה, מה המצב אצלנו? כי גם כאן משלמים סכומים שלא תאמינו על חנייה. לילה טוב, נחמה בוגין. היי, לילה טוב. תני לנו קודם תמונת מצב, על מה אנחנו מדברים? תל אביב, במדינת תל אביב צריך לומר, יכול להיות פער של אפילו עד 500,000 שקל לחנייה. באמת קשה להאמין. זה כמעט מחיר של דירה באזורים מסוימים. כן, האמת שכן. אנחנו רואים עכשיו את המחירים, מתי זה האמיר למעל 1,000 שקלים למקום חנייה בחודש? משקל של חנייה בשנים האחרונות הולך ותופס מקום הרבה יותר משמעותי. היום אתה כמעט לא רואה דירה מקבלן שמקבלים אותה עם לפחות חנייה וחצי, או בהרבה מאוד מקרים אפילו 2 חניות לדירה. אפשר לראות היום דירות שיש בסך הכל עד 3 או 4 מכוניות לאותה דירה. וזה מחייב באמת פתרונות חנייה הרבה יותר אינטנסיביים ממה שהיה מקובל בעבר. מה שאת אומרת בעצם, אם יש לי חנייה באזור המרכז, זה יכול להניב לי רווחים מאוד יפים. במרכז תל אביב אתה יכול בלי כלום היום לקבל משהו כמו 1,000 שקל לחודש למקום חנייה, ואולי אפילו יותר. מדובר על סכומים פשוט אדירים. מניח שלמעטים מאיתנו יש באזור תל אביב, מה עם מחוץ? זה כבר הופך להיות הרבה פחות משמעותי. ברור שככל שמצוקת החנייה פחות משמעותית, אז אין מקום להשכרת מקומות. כמעט תמיד יש חנייה ברחוב, מגרשי חנייה סמוכים. ואגב, ההבדל הוא גם בעת רכישת דירה, כלומר, אני יכול לשלם פחות על הנכס אם הוא בלי חנייה, וזה יכול להגיע לכסף רב? כן, יש פרויקטים שמציעים היום 2 חלופות של דירה עם חנייה ובלי חנייה, בהפרשי מחיר מאוד גדולים. מי שמוכן לקחת את הסיכון, או שמוכן להתפשר על חנייה כדי לרכוש דירה במקום יותר טוב, יכול בהחלט לעשות גם את זה. אגב, את מתניידת עם חנייה, בלי חנייה, עם אופניים? אני גם וגם. משתדלת על אופניים ככה בשביל הכיף, אבל אין ברירה, בלי חנייה אפשר להסתדר. כן, זה בהחלט קשה. נחמה בוגין, תודה ששוחחת איתנו. שיהיה לילה טוב. לילה טוב, ביי ביי.